26 ביוני הוא יום השנה הבינלאומי להזדהות עם קורבנות עינויים. יום שנקבע על ידי האספה הכללית של האום בדצמבר 1997 כחלק ממאמץ כלל עולמי למאבק בעינויים, בהתעללויות וביחס משפיל ולא הומני לבני אדם. בחרנו לייחד את המהדורה ליום זה ולארח חלק מצוות הוועד הציבורי נגד עינויים כדי לעמוד על מצב העינויים בישראל 2012. על הכרזת האום והרציונל העומד מאחוריה, נעבור לדוקטור ישי מנוחין. כבר בהכרזה לכל באי העולם בדבר זכויות האדם, שפורסמה בשנת 48, נקבע, ואני מצטט, שלא יהיה אדם נתון לעינויים ולא ליחס ולעונשים אכזריים, בלתי אנושיים או משפילים. אמנת האום נגד עינויים ונגד יחס ועונשים אכזריים, בלתי אנושיים או משפילים, באה לשנות את מציאות העינויים בעולם. האמנה גם קובעת במפורש כי, ואני מצטט, אין לאחז בנסיבות חריגות בין אם מצב מלחמה או איום במלחמה, אי יציבות פוליטית פנימית או מצב חירום אחר כצידוק לעינויים. האמנה נחתמה בשנת 1984, אנחנו חתמנו עליה בשנת 1986 והשררנו את תמיכתנו בה שוב ב-91. ולמרות ש-145 מדינות חתמו על האמנה, אנו עדים יום יום להיקפן הנרחב של ההתעללות והעינויים בחקירות בעולם בכלל ובישראל בפרט. בישראל למשל אין חוק נגד עינויים, ולמרות התחושה הציבורית הכללית שבית המשפט העליון אסר על עינויים, ריבוי התלונות מאז ועד היום מלמד שעינויים ממשיכים וחוקרי שב"כ ממשיכים לענות ולהתעלל בנחקרים בחדר החקירות. למעלה מ-750 תלונות על עינויים הוגשו על ידי מתלוננים מאז 2001, ואף לא חקירה פלילית אחת נפתחה. היועץ המשפטי לממשלה אישר לא לחקור, כי נציגיו בדקו ומצאו שכל התלונות שהוגשו לא היו נכונות, או שלא ניתן לבודקן, או שפעולות החוקרים היו מוצדקות. ניתן להתחמק מאחריות, אנו רגילים לכך, אנחנו מתחמקים כל הזמן, אולם אנו כישראלים אחראים לכך, שאנשים סובלים מידי חוקרים, הטוענים שהם עושים זאת בשמנו ולטובתנו. אולי אנחנו לא אחראים כמו אותם חוקרים המענים או כראש השבק, שופטי בית המשפט העליון, היועץ המשפטי לממשלה, המאפשרים. אולם יש לנו אחריות לתקן, לנסות ולתקן מצב זה, למנוע המשך השימוש הרווח בעינויים בהתעללות. יש לנו אחריות להתריע, לצעוק, למחות כנגד המשך העינויים. אנא, הצטרפו למאבק.